תודה לשוטרים האהובים שעושים פה עבודה נדירה, נדירה, נדירה. אין עליכם. תספר לנו אז מה קרה אתמול? היה שריפה והגיעו ילדים והגיעה משטרה, והמשטרה התחילה לדחוף אנשים ואז היא רססה לילדים ואז פלפל
ואז הוא תפס איזה ילד אחד. מי תפס? השוטר תפס ילד, העיף אותו בביתה, וגם הוא הרביץ לבחורים ולזה אבא אחד, על אבא, ואז הוא הוציא גם טייזר, וחשמל את אבא, ואז הגיעו מלא שוטרים והרביצו לאבא, והערבי ישב מול החוקרת, ואז היא אמרה, תספר מה היה, אמרתי לה מה שהיה, ואז היא אמרה, תשב על הברכיים שלה ותבקש... מה, אתה עמדת והיא אמרה לך, תשבת על הברכיים? כי אני עמדתי, והיא אמרה, תשב על הברכיים ותבקש סליחה מהשוטר. ועשית את זה? עשיתי את זה, ואז היא אמרה... אבל למה עשית את זה? מה? למה ביקשת סליחה? כי הם איימו עליי גם בחנק עם עזקים, שמו לי את זה בצוואר. מה, מאחור או מקדימה? מקדימה. אוקיי. ואז היא... ואז ביקשת סליחה? כן, ואז היא אמרה, תודה במשטרת ישראל, תחזיק בדגל ותודה במשטרת ישראל. היא נתנה לך דגל? כן, היא נתנה לי. ואז היא אמרה, תודה במשטרת ישראל, ואז היא צילמה אותי. היא צילמה אותך? כן. עם מה? עם מצלמה? עם מה? עם טלפון. היא צילמה אותך עם...